שלום, אני מאיה בג'רנו, ואני אקרא מתוך תמונתו של דוריאן גריי מאת אוסקר ויילד. יצירה שמלווה אותי עוד מגיל הנעורים, יצירה מרגשת מאוד, שעוסקת באמת בנושאים הקלאסיים של אומנות, השחתה, יופי, מוסר ואלומים ונצח והסכנה של מי שעוסק בה. הקדמה. האומן הוא זה שיוצר דברים יפים. לגלות את האומנות ולהסתיר את האומן, זוהי תכליתה של אומנות. המבקר הוא זה שיודע למסור בצורה חדשה או בחומר חדש את הרושם שקיבל מן הדברים היפים. כל ביקורת, היותר מעולה והיותר גרועה, היא מין אוטוביוגרפיה. אותם המוצאים כוונות מגונות בדברים יפים, הם בעצמם אנשים מקולקלים, בלי היותם עם זה מלבבים, זהו מומם. אותם המוצאים כוונות יפות בדברים יפים, הם בעלי תרבות, להם יש תקווה. ואולם יחידי סגולה אינם רואים בדברים יפים, אלא את היופי בלבד. אין ספרים מוסריים ואין ספרים אי-מוסריים. יש ספרים שנכתבו יפה ויש ספרים שנכתבו באופן גרוע, וזה הכל. שנאתה של המאה ה-19 אל הריאליזמוס, זוהי חמתו של קליבן, שרואה בראי את פרצופו שלו. שנאתה של המאה ה-19 אל הרומנטיזמוס, זוהי חמתו של קליבן, שאינו רואה בראי את פרצופו שלו. חייו המוסריים של אדם משמשים לפעמים חלק של חומר יצירה לאומן. ואולם מוסריותה של האומנות היא השתמשות שלמה ומשוכללת באמצעים מחוסרי שלמות. שום אומן אינו מתכוון להוכיח דבר מה. הלא גם האמתיות המוחלטות יכולות להיות מוכחות. לשום אומן אין חיבה מיוחדת למעשים אתיים. חיבה אתית אצל אומן היא מניירות של סגנון, שאין עליה כפרה. בשום אומן אין חולניות. האומן יכול להביע ולתאר הכל. הרעיון והלשון הם לאומן כלי יוצר לאומנות. החטא והצדקה הם לאומן חומר לאומנות. אם לצורה הפרוטוטיפוס של כל אמנות היא של המוזיקאי, ואם להרגשה חריצותו של המשחק על הבימה היא הפרוטוטיפוס. כל אומנות היא שטח מסימבול כאחד. אותם החודרים אל מתחת לשטח עושים זאת על אחריותם. אותם הפותרים את הסימבול עושים זאת על אחריותם. האומנות מחזירה באמת את דמותו של הצופה, ולא את זו של החיים. חילוקי דעות על יצירה של אומנות מוכיחים כי זו יצירה חדשה, לא פשוטה וחיונית. אם יש מחלוקת בין המבקרים, האומן הוא בהסכם ובשלום עם עצמו. אנו יכולים לסלוח לאיש שעשה דבר מועיל, כל זמן שהוא בעצמו אינו מתפעל ממנו. ההתנצלות היחידה על עשות דבר אין מועיל בו. היא שמתפעלים ממנו עד מאוד. כל אומנות היא ללא שום תועלת. אוסקר.